מה משותף לירוק, מרכזי, מפנק, יוקרתי ואקסקלוסיבי? ציפורי קלאס, מלונות ומרכזי אירועים למהדרין. רשת מלונות ציפורי קלאס מציגה לכם את מלון ציפורי בכפר היוקרתי. מלון ציפורי בכפר, כשהיוקרה והטבע נפגשים. המלון מציע אירוח בסטנדרט גבוה, פסטורליה ואווירה הולמת. ציפורי בכפר, חוויה שתיזכר לאורך זמן. בדיוק בשבילך. היצע חדרים וחבילות נופש אטרקטיביות המותאמות בדיוק בשבילך. חדרי אירוח מטופחים, אפשרויות לינה נוחה למשפחות, לצד סוויטות מפוארות ויחידות נופש מפנקות. אולמות וכנסים. אולמות מרווחים בגדלים שונים המאפשרים כנסים ואירועים החל מ-40 ועד כ-350 איש. האולמות מאובזרים ומצוידים באופן המתקדם ביותר. חוויה קולינרית. השף יבשל לכם חוויה קולינרית מלאת ניחוחות ומפנקת, משולבת במטעמי המטבח היהודי בהכשר המהודר של בד"ץ העדה החרדית. ירוק ולא רחוק. מלון ציפורי בכפר ממוקם בקיבוץ חפץ חיים במרכז הארץ, ריאה ירוקה במרחק נסיעה. לנפוש באווירה הולמת. רשת המלונות ציפורי קלאס מובילה בתחום המלונאות למהדרין במגזר החרדי. המלון נמצא בלב הקיבוץ הדתי חפץ חיים. במלון ובסביבתו פרוסים בתי כנסת ומקוואות. בואו לאסוף חוויות. במתחם המלון ובסביבתו תמצאו מגוון של אטרקציות, בריכה נפרדת בקיץ, מגרשי משחקים, מתקני כושר וספורט, מדרשת הארץ, תערוכת המשכן וחלב, בית בד משוחזר, פינת חי, טיולי טרקטורונים ועוד. ציפורי בכפר, הנופש המושלם בשבילך. סוויטות ובקתות, אולמות וכנסים, חוויה קולינרית, מרחבים פתוחים, לנפוש באווירה הולמת. בואו לאסוף חוויות. כשהיוקרה והטבע נפגשים. ציפורי בכפר.